צריך קליקבייט, צריך קליקבייט. לא, תעשה כואב. תעשה לא, תעשה תכניס האצבע, תעשה כאילו כואב לך האצבע. כשירו את הפרצוף שלך בהפרעים, את הפרצוף שירו. זה קליקבייט? זה קליקבייט. אתה יודע שצריך רעיון לסרטון כדי לצלם משהו. עכשיו יבוא האינטרו. לא, אבל כאילו, באמת צריך רעיון. רציני צריך רעיון אבל. בוא נעשה אתגר. צריך רעיון אבל. אוקיי. גלחת, יפה לך. ראית? אתגר לא לצחוק. מי שנכשל, מתחשמל עם זה. לא, זה יותר כואב, מה אתה סתום? מה אכפת לי? אני רוצה להתחשמל עם זה. אז מי שצוחק, מתחשמל. אנחנו מנסים להצחיק אחד את השני בתורות, סבבה? אוקיי, עכשיו בעצם אין לאף אחד סיבה לצחוק. אנחנו רק התחלנו. אנחנו לא צוחקים. כל אחד בתורו, ננסה... לכל אחד בתורו. כל אחד בתורו. לכל אחד בתורו. לא, בעצם אני מתחיל? לא, אני אתחיל. אני אתחיל. תתחיל אתה. צחקת. עם חיוכים, ואסור לעשות. אסור. ולא. בסדר, נתחיל עכשיו או עכשיו? עכשיו, מי מתחיל? אני או אתה? מחר בבוקר. אני מתחיל או אתה מתחיל? במה מתחילים? בלהצחיק. אני לא נכנע ללחץ חברתי, חברים. היית צריך לשים את זה לראש. חבל שהוא גדול מדי. אתה זוכר את התמונה של קדוש? חווה אלברשטיין. טוב, מגיע לך חשבון. איזה? מגיע לך חשבון, אתה מה מגיע ג'קי? אבל זה לא פייר, אני לא צחקתי. אתה צחקת. איך אתה זוכר? מדרדר את הצופים שלך לאלימות. אבל אני כבר כתבתי שנתחשמל, אנחנו חייבים לרצות את הצופים. תסתכל, הוא צוחק כל הזמן, תחשמל אותו וזהו. שנייה, רגע. תכניס את האצבע. תכניס את האצבע. אם אני אצחק. מה זה תכניס? לאן אתה רוצה שתכניס? לפה. טוב, בוא נתחיל מהתחלת הסרטון. מה? תניני, השומן, בתחת. יש לו בן. תחת יש לו כסף. יש רם גדול! כן, לא שחור לבן. מי שאומר מתחשמל, זכור. באיזה צבע החולצה שלי? לא רואה. אמרת את ההפך נו, אמרת מילת שלילה? זה החימום, לא? אחי, אני... קוראים לי להסתכל עליך. אנחנו נתראה בסרטון הבא. דגמי, יש לך משהו להגיד? כן. תגיד. יש לך משהו להגיד? קוף לי היד. אם אהבתם, תשתפו עם חברים, תעשו לייק. אל תשתפו, זה היה גרוע. תעשו לייק, תעשו סאב, ללחוץ על הכפתור האדום כדי לקבל התראה בכל פעם שעולה סרטון. אל תשכחו, עולים סרטונים מגניבים מטורפים כל הקיץ, אז תירשמו לערוץ ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ואם אתם רוצים עוד סרטונים עם הטמבל, תגידו. קראתי לך טמבל. לפחות אני לא אידיוט. אותו דבר. אל תשכחו לשתף עם חברים, תשלחו להם בוואטסאפ, גם לדודה שלכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. רק כשאני עושה זה עובד, תנסה לעשות? לא ככה, תעשה ככה, כאילו עם כל הלב. לא, עם כל הלב, ככה. תעשה ככה, עם כל הלב. ככה. תעשה נו. אבל זה לא עובד, תעשה ככה. כן, רק שלי עובד.